כן, שמענו את יותם זמרי בערוץ 14 שאומר שהפתח והחמאס הם אותו דבר. ודאי הוא צודק, ודאי צודק שכולם באותה השקפה. ראינו שאף אחד לא מחה נגד הטבח שעשו חיות הפרא של חמאס. כולם הסכימו את זה, אפילו הראו שהקוראן טוען ש ישראל ראויים למיטה בגלל שגזלו להם את האדמה. נראה עד כמה הוא צודק. אם כן, טבלה מעניינת, הופעה חמאס ופתח, ומה המשותף? המלאק. המלאק זה אלו שעושים למנוק את עם ישראל ככלב, והם המלאק יחד עם איראן, כיוון שגם מופיע פה איראן הופיעה עם אשר ביחד, בגלל שכולם אותו דבר. ללא ספק, הם אויבי ישראל, הם אויביכם, אומרת לנו התורה. וגם דאש, אתה חבורה ידועה, דאש והפתח, כולם, אשר, כולם בעצם המלאק, לצערנו, המלאקים רוצים לחסל את ישראל, ורואים איך שכולם השלימו ולא מחו נגד חיות הטרף של חמאס, כדי שכולם מסכימים. אם כן, הוכחה נכונה ואמיתית לתורה יוצאם זמרי מערוץ 14, ערוץ 14 בלא אין הרע, טוב שנמצא, שהוא מביא את האמת, וזו האמת. אי אפשר לעשות עם שלום עם אבו מאזן, שראינו בפירוש בטבלאות שהוא גם ממלאק, גם שערפאת. בכל זאת, טבלה מעניינת, אלו הקודים שבתורה, שידוע שמבחינה מדעית התקבלו כשזו פגישה הכי טובה, כמו פה המלאק וחמאס ופתח. אם כן, רק התורה אומרת לנו את האמת, ולכן אם נלך לפי התורה, נחסוך הרבה דם. היות והקודים בתורה הראו בעליל שאוסלו זה אסון, והנתקו את כל אלה, רק מה נעשה? שעדיין חושבים שהתורה זה משהו ככה ישן, נשן, אבל רבותיי, המדע כבר הכיר בזה, ואם המדע הכיר בזה כדאי לקיים את זה, לא מזה שקיבלנו בסנאט התורה, צריך לשמור אותה. לצערנו, זה מה שקורה שעכשיו הוכחות מדעיות לאמיתות של התורה, ללא ספק, ואחת ההוכחות הברורות. אם כן, צריך לדעת שהאויבים שלנו הם חמאס ופתח. כן, לא נעזור כמו שחשבנו בתחילה. אם נעזור לחמאס, הם יהיה בסדר, אם נעזור לא יהיה בסדר. חי אדבר, שלום, דוד המלך. ומלא מלחמה, לא יעזור שום דבר, מה שעושים יותר שלום ויותר הם עושים מלחמה, פשוט שזה האמונה שלהם, האמונה שהאיסלאם טוען שישראל גזענים. ממילא, והם טוענים ככה הם מעזרים את האיסלאם, למרות שבכלל זה לא אומר ככה, ידוע שהיו תקופות שהיהודים ובעגלה גלות יהודים ו ערבים ישמעאלים חיו ביחד, להבנה של אחד מהשני. טוב, ומה נכנס? שהשטן נכנס, הפוליטיקה נכנסה, ידוע שכל בעצם המאבקים של ישמעאל של ערבים ישראל התחילו מזה שקצת פגעו בתורה. טוב, איך שלא יהיה, דברים מעניינים שאמר יותם זמרי, ערוץ 14, שהחמאס והפתח הם אותו דבר, שניהם אויבי ישראל, שניהם עמלקים שרוצים למנוק את דם ישראל.